הנה גיא בחשבון. איתי, אני עושה לכם סרטון עכשיו. יאללה, בוא נלך לאוטובוס. סבבה. כן, סרטון. תסלם סרטון אתה. על החרמון. אתה. לא, אתה. טוב, בואו. לחצת על הכפתור האדום? לחצתי, כן, הוא רץ כבר. איזה יופי, איזה יופי. איתי, את מה לצלם? את השלג פה? גאיה, תראי לנו מה מצאת. יאללה, בואו נתחיל לדבר.